אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה יעלה נרותיה, כאשר ציווה אדוני את משה. אומר רש"י הידוע, למה נסמכה פרשת המנורה לפרשת הנשיאים? בפרשת נשוא, אז זה פרשת הנשיאים, כל הקורבנות של הנשיאים. למה זה נסמך? לפי שכשראה אהרון חנוכת הנשיאים, חלשה אז דעתו, שלא היה עמהם בחנוכה, לא הוא ולא שבטו, אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומטיב את הנרות. אהרון הכהן הצטער על זה שהוא לא קיבל שום קורבן, שום קורבן, אפילו שבט אפרים הגיע היום השביעי, ביום השביעי אלי שמע בן עמיוד, שבט אפרים הקריב, אפילו בשבת, והוא לא הקריב כלום, חלשה דעתו, אמר למה אני קטן מהם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, שלך גדולה משלהם, אתה תקבל, אל תדאג. כאן יש יסוד גדול שרואים, דיברנו על זה בשנים שעברו, אדם שרוצה לזכות למצווה, בדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו. אדם שרוצה לזכות במצווה, הוא יזכה. אבל צריך רצון. התנא באבות אומר, הווה רץ למצווה קלה. בן עזאי אומר, הווה רץ למצווה קלה. כבחמורה הוא בורח מן העבירה. רץ, זה מלשון רצון. זה שורש של רצון. כשבן אדם רוצה, אז הוא רץ. למה בן אדם רץ? כי הוא רוצה את אותו הדבר. אומר הרמב״ם שם, ראיתי היום את הרמב״ם הזה וממש התפעלתי מזה. הרמב״ם, כבר העירו חכמים על חידוש נפלא בתורה. בואו נראה, חידוש של הרמב״ם. יש בו זירוז על מעשי המצוות. והוא אומרו, אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר הירדן. וגומר, בידוע שאינה מועילות. שלא יהיה בהם דין ערי מקלט עד שיובדלו השלוש האחרות שבארץ ישראל. משה רבנו בפרשת ואתחנן, לפני שעם ישראל נכנסים לארץ, אז כתוב, אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר הירדן מזרחה שמש. למה? לנוס שם הכל רוצח, מכה נפש בשגגה, אז הוא יברח לשלוש ערים האלו. אבל הרי כתוב, הגמרא אומרת במסכת מכות, שש ערי מקלט תהיינה. אז זאת אומרת, ערי מקלט שהקדוש ברוך הוא ציווה צריכות להיות שש. שלוש בעבר הירדן ועוד שלוש כשהם נכנסו לארץ. וכל זמן שהם לא נכנסו לארץ, אז גם השלוש ערים שבעבר הירדן עדיין לא קולטות רוצח. אם רוצח היה מישהו מכה בשגגה ועדיין לא נכנסו לארץ, זה לא יעזור לו שהוא יברח לאותם הערים שבעבר הירדן. עדיין זה לא תופס, לא חנכו אותם. ואף על פי כן, ואומנם הבדיל אלו, משה רבנו הבדיל את הערים האלו, מפני שאמר, אוי אילו באה מצווה לידי הקיימנה, ואם כיוצא בזה במשה רבנו עליו השלום, משיג האמיתות, שלם שבשלמים, תראו איך הרמב״ם מכתיר את משה רבנו, משיג האמיתות, משה רבנו השיג את האמיתות, שלם שבשלמים, הוא אומר, ואם משה רבנו בכל זאת נחשף להוסיף, חצי מצוות עשה, חצי מצוות עשה, על כל מעלתו ושלמותו, אז איך צריך לומר, אנחנו, איך צריכים לרדוף אחרי המצווה? משה רבנו, זה כמו לדמיון, תלך עכשיו לשפת הים, קח לך כוס מים ותשפוך, והיה, זה, תגיד לי, הוספת משהו? זה בכלל נמדד מה שהוספת הכוס מים? תשפוך דלי, 12 ליטר תשפוך בים. זה מוזיז משהו לים הזה? משה רבנו, זה הרי כל מסירת התורה, כל מה שאנחנו לומדים, לדורי דורות, כל כלל ישראל, במשך האלפי שנים האלו שאנחנו עדיין קיימים, ואנחנו לומדים תורה, הכל נזקף לזכותו של משה רבנו. משה רבנו זה מולטי מיליארדר בתורה ובמצוות. ומזדמנת לו עכשיו איזה לא מצווה, חצי מצווה, חצי מצווה, להבדיל את השלוש ערי מקלט האלו. ומשה אומר, מצווה הבאה לידי. מה פתאום? אני לא מחמיץ את המצווה הזאת. אני רוצה לעשות גם את המצווה הזאת. זאת אומרת שמשה לימד אותנו שגם אם אדם נמצא וכולו מסובב בים של מצוות ואתה מזדמנת לך עכשיו עוד מצווה, זה לא שתגיד מה המצווה הזאת. טוב, נו, זה עוד איזה כוס לים הגדול. זה עוד ים גדול בפני עצמו. זה עוד ים גדול בפני עצמו. זה חצי מצווה. זה משה רבנו לימד אותנו. וזה מה שאהרון הכהן היה אוהב שלום, רודף שלום. כל עם ישראל בכו כשאהרון הכהן נפטר. פעם אחת הוא לא קיבל איזה מצווה,
לא, לא, זה לא ייתכן. מה, אני מפסיד מצווה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, שלך גדולה משלהם, אתה תקבל. ואהרון הכהן קיבל, המנורה היה בסודות גדולים. אתם יודעים שמנורה, אם ניקח את האותיות מנורה, מם נון רש היי, וזה מעשה המנורה כתיב חסר, כתוב. מם נון רש היי, מם, האות הסופית, זה מם, האות המילוי. נון, זה נון. רש, זה שין. היי, זה היי. זה ביחד יוצא לסופי תיבות, נשמה. אהרון הכהן היה עולה ומדליק את הנרות, נר השם נשמת אדם. תראו את האותיות, אותיות המילוי של אהרון. אהרון זה א', ה', ר', נ'. א' זה פ', ה' זה ה', ר' זה שין, ונון זה נון. זה יוצא האותיות הנפש. אהרון היה מדליק ומטיב את הנרות. בהדלקת הנרות של אהרון הכהן, הוא היה פועל בנפשות, הוא היה מדליק את הניצוצות, היה מדליק את הנשמות של עם ישראל. זה לא סתם פעולה טכנית לבוא להדליק את הנרות. היו איזה סודות גדולים בהדלקת הנרות של אהרון. וזה הוא זכה בגלל השאיפה, בגלל הרצון שלו לקיים מצווה. מה אדם יכול לזכות כשהוא רוצה לקיים מצווה? הערך וההסתכלות שלנו לקיום המצווה צריך להיות אשרנו שזכינו שאנחנו מקיימים את המצווה. כשיש לנו זכות לקיים מצווה, זה חסד גדול שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו. היה השבוע היה יורצייט של רבי דוד פרדו. רבי דוד פרדו, זכר צדיק לברכה, מחותן של החידה. הבן של רבי דוד פרדו, רבי אברהם פרדו, היה מחותן עם הבת של מרן החידה. הרבנית, אשתו הייתה שמחה. אשתו של רבי אברהם פרדו. הבת של מרן החידה. רבי דוד פרדו, הוא נטמן בהר הזיתים. אני לא יודע אם סיפרתי את זה כאן בשנים עברו, אבל הוא נטמן בהר הזיתים. כשאנחנו היינו בחורים בישיבה, מדי פעם היינו עולים להר הזיתים, מתפללים שם על הקברות. שם נמצאים האור החיים הקדוש, הפרי חדש, רבנו עובדיה מברטנורה, גדולי עולם נמצאים שם, מערית אלגזי, הרשש, מאוחר יותר, הבבא מאיר, זכר צדיק לברכה. יש שם, לא חסר, ללכת שם להתפלל, זה ממש מביא לעמוד ליד המצבות של הגדולים האלו, הקדושים האלו. זה היה ממש לפחד מהגדולה שלהם. היה בירושלים, היה הבן של הרשש, רבי יצחק, רבי יצחק מזרחי, רבי יצחק שרעבי, היה הבן של הרשש, והוא ציווה כשהוא ייפטר, אמר לחברים שלו שכשהוא נפטר, אז הוא רוצה ש יעשו ארבע מיטות בדין בגופה שלו. זאת אומרת שיבזו את הגופה שלו. בגלל שיש לו, היה לו איזה, הוא אומר שפעם אחת הוא לא ענה לאבא שלו בכבוד הראוי, אז בשביל זה הוא רוצה שתהיה לו כפרה. ואחרי הפטירה שלו, אז התלמידי החכמים שהיו שם אמרו, מה, מי יעיז לזלזל בגופה שלו? לא רצו לעשות. הוליכו אותו ככה כמות שהוא, וכשהם הגיעו קרוב להר הזיתים, באו איזה נערים ערבים מסילואן, מהכפר שם, והבריחו את כולם, והתחילו להתעלל בגופה. ואז הם הבינו שהנה רצון ירב יעשה. הקדוש ברוך הוא סידר את מה שהוא רצה. הם היו צריכים לעשות את זה בעצמם. לא הם עשו, עשו את זה. הבן שלו, הדברי שלום, זה הנכד של הרשש. מספר את זה חכם אליהו מני. תראו מה הגדולה של הרבנים האלה. זה לא יאומן. תראו מי שמספר אל הרבנים גדולים בעצמם. רבי אליהו מני היה רבו של הבן איש חי בקבלה בבבל, אבל הוא לא הרגיש טוב. המזג האוויר בבגדד היה חם מאוד שם. שם כשאומרים במזג האוויר, תחזית מזג האוויר נעים, זה 48 מעלות חום. כשחם זה כבר פתחה של גיהנם. לא אי אפשר לשב ולעמוד שם. המזג האוויר, האקלים שם מאוד הזיק לו, אז הוא עלה לארץ ישראל. בהתחלה היה בירושלים, אחר כך עלה לחברון. והוא מספר שפעם אחת הוא ישב ודיבר עם תלמיד חכם. הם ישבו ולמדו תורת הסוד. ישבו ולמדו. הוא מספר שכשהם למדו, אז הם למדו בספר דברי שלום של הנכד של הרשש. ותוך כדי שהם לומדים, אז זה לא התאים להם מה שהנכד של הרשש אומר עם מה שכתוב ברשש. אז הוא אמר, כנראה הנכד טעה. הנכד לא הבין את מה שסבא שלו כתב. ככה הוא אמר. והוא מספר שכשהוא אמר את זה,
אז הוא השתקיל מילולי, הוא אומר, הוא נעלם, הוא לא יכל להמשיך לדבר. ניתן ממנו כוח הדיבור. והוא אומר, הוא נרדם, ובחלום הוא רואה את הרשש, והרשש אומר לו, אתה אומר על הנכד שלי שהוא לא הבין מה שאני אומר? אתה לא הבנת אותו. אז הוא ביקש ממנו סליחה, והוא נפתח לו, פתח לו את הזה, שחרר לו את ה... שהוא יכל לדבר. זה גדולים ועצומים אלה הצדיקים שקבורים שם בהר הזיתים, שם נמצא תורת חכם, היה תלמיד של הרשש, רבי חיים דילרוזה, ככה קראו לו, מקובל עצום, חיבר ספר תורת חכם על הקבלה. אז שם היה תמון רבי דוד פרדו, אבל מקום הקבורה שלו לא היה ידוע. אפשר להגיע להר הזיתים? כן, אפשר, אני לא יודע מה המצב הביטחון, אבל בזמננו היינו הולכים, בדרך כלל לא היינו הולכים לבד, בחור אחד, היינו הולכים כמה קבוצה. פעם אחת, אני זוכר, עלינו להר הזיתים, הלכנו להתפלל שם. היה קיץ, אני לא זוכר אם זה היה הילולה של האור החיים הקדוש, או סתם ערב ראש חודש. עלינו להתפלל, הגענו שם, ובין הקברות שהולכים שם, זה הרי מקום צפוף, המצבות צפופות, בין הקברות, אז אחד מהחברים שלי, הוא ראה איזה קטע של מצבה, אולי 20 סנטימטר על 20 סנטימטר, אולי, משהו ככה. וזה היה בשיפוע, הרי הכל שם במעלה ההר. אז הוא ראה איזה מצבה שקצת, חלק קטן של מצבה מגולה, והשאר הכל מכוסה. אז הוא אומר לי, מה זה המצבה הזאת? מה זה ה... אמרתי לו, נו באמת, מה, חסר פה מצבות? מה, אתה עכשיו נהיית ארכיאולוג? שאתה תחפש מי זה? יש הרבה מצבות שהן לא נמצאות במקומה או משהו. לא, אני רוצה לדעת מה זה המצבה הזאת. לקח איזה חתיכת קרש, איזה חתיכת עץ, התחיל לחפור שם, והיה חם מאוד, קיץ, האדמה יבשה, לא הלך לו. אמר, טוב, פעם הבאה אני אבוא, יביא ג'ריקן של מים מהישיבה, אני ארטיב את הכל ויהיה לי יותר קל עד שאני אגלה. והוא היה באמת, רצה מאוד לדעת מה זה, בא אחרי זה והתחיל לגלות את המצבה לאט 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 עד שגילה את כל המצבה. כשגילה את כל המצבה, גילה שזאת המצבה של רבי דוד פרדו. ליד המצבה הזאת, אז היה גם כן חלק אדמה מכוסה, אמר מעניין מה הולך שם. גם הביא דלי של מים, שפך שם, שם מצא מצבה שלמה, הרבנית ציפורה די פרדו, אשתו של רבי דוד פרדו. אז אני הכרתי בירושלים אחד מהצאצאים של רבי דוד פרדו, וקישרתי בינו, אמרתי לו, זה זכות של הסבא רבא שלך. הנה, עכשיו גילו שתי המצבות, ושתי המצבות ממש נמצאות שווה אפס לאדמה. צריך להגביע את המצבה. להגביע את המצבה לא היה שייך, כי המצבה הייתה ממש טבועה בעומק, אז הם הגביעו את כל המצבה, עשו מצבה חדשה. מצבה חדשה על המצבה הקיימת, כתבו את כל הכיתוש על המצבה הישנה, והוא זכה, שתי המצבות היום קיימות, שתי מצבות חדשות של רבי דוד פרדו. מכאן ראיתי מה זה, אדם שרוצה משהו, רצית, בדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו. הוא רצה ל... מה זה המצבה הזאת? מה זה זה? זה לא נתפס. כמה אנשים, מאות ואולי אלפים עברו שם באותו מקום, אף אחד זה לא עניין אותו. זה לא עניין, יש הרבה מצבות שהן תבועות שם. אבל הנה הוא רצה ומשמיים מגלגלים זכות על ידי זכאי, קדוש ברוך הוא גלגל. אדם שאכפת לו, אדם שרוצה. ההסתכלות שלנו כלפי המצוות, היום היה יורצייט של רבי חיים וולוז'ין, זכר צדיק לברכה. אני הזכרתי את זה אתמול, בקצרה ממש, אבל רבי חיים וולוז'ין אומר, לא כאשר ידמע האדם, כי טוב גדול הוא עושה בעשותו איזה מצווה או לומד תורה, וראוי לו בעד זה לרש עולם ומלואו. אומר, אדם מקיים איזה מצווה, יוצא מיד. עכשיו איפה שאני הולך, נשקו לי את הידיים. עשיתי מצווה, מה אתה יודע, היום הלכתי תפילין. אומר, לא, לא כמו זה, לא, אל תחשוב ככה. אך באמת נהפוך הוא, כי גדולה וחשיבות היא לנו, שזכינו לקיים מצוות ולהגות בתורתו. אתה יודע, כמה אתה צריך לרקוד משמחה, שזכינו שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. זכינו, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן התועים. היה אומר, החסיד יעבץ, רבי יוסף יעבץ, היה ממגורשי ספרד. הוא אומר, כשאדם אומר בבוקר, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן התועים, אומר, בן אדם צריך את כל הטורבינות של השמחה מבפנים להפעיל. אתה יודע כמה אתה צריך לשמוח בזה? כמה אנשים בכלל שהם לא זכו להיות יהודים? יש מחנה פליטים בעזה,
בסוריה, כל העולם מוקף בגויים, וברוך אלוהינו שבראנו לכבודו ודילנו מן התועים. וגם מהיהודים, לא כולם שומרי תורה ומצוות לצערנו, הקדוש ברוך הוא יחזיר אותם בתשובה, ואותנו הקדוש ברוך הוא קירב אותנו, קרבתנו מלכנו לעבודתך. אז הנה הקדוש ברוך הוא קירב אותנו. כמה אדם צריך להסתכל על זה בהסתכלות כזאת, ברוך השם זכינו. זה הדבר הראשון שלומדים מהארון הכהן. חייך, הארון הצטער שהוא לא מקריב, שהוא לא מקיים איזה מצווה. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה מצטער, אני אתן לך. זה הדבר הראשון. כבר הזמן דוחק לנו. אבל עוד דבר קטן אני אגיד. כן, הפרשה ממש ארוכה. כתוב משה רבנו אומר ליתרו, נוסעים אנחנו אל המקום אשר אמר השם אותו אתן לכם, לך איתנו והטבנו לך כי השם דיבר טוב על ישראל. ויאמר, אל נא תעזוב אותנו. משה מבקש מיתרו, אל תעזוב אותנו, כי על כן ידעת חנותנו במדבר והיית לנו לעיניים. רש"י מביא כמה פירושים מה הכוונה והיית לנו לעיניים. התרגום אונקלוס אומר, וגבורן דהתעבידן לנה, הניסים הנפלאות שנעשו לנו חזתה בעינייך. אתה ראית בעיניים שלך, נכון? ראית את הניסים הנפלאות, ראית. מה זה? ואתה ראית? גם אנחנו ראינו. מה הוא אומר? והיית לנו לעיניים. כן, אתה ראית את הניסים הנפלאות. נו, ולכן מה? מה זה? יש הבדל. מה זה? זה נעשה לך, אתה יכול לספר ולהגיד, שמישהו מהצד, זה יותר אמת. יפה מאוד. זה יסוד גדול. הגמרא מספרת במסכת עבודה זרה על אונקלוס. אונקלוס הגר, אונקלוס התגייר. והקיסר שלח לו, הולך תביאו אותו. מה זה, זה מושחת כזה? הלך התגייר? אסור להתגייר, זה אחיין שלו. שדר קיסר גונדה דרומאיה בטרה. שלח שליחים, גדוד של חיילים, לכו תביאו אותו. אז כשהם הגיעו, אז משכינו בקראי. משך אותם בפסוקים, התחיל להסביר להם כל מיני דברים. הם שמעו, מה, זה התורה שלכם? גם אנחנו רוצים. התגיירו. הדר, שדר גונדה דרומאיה אחרינה בטרה, שלח פלוגה אחרת, אמר לו, לא תמרו לה ולא מידי, אל תדברו איתו, תבואו תתפסו הזיקים ולניידת. כי אבו שקלו ועזלו, אז כשהם ככה הולכים, אז הוא אמר להם, טוב, אני מבין שהקרה שהם טעני דיבור. אמר, מה קרה? הם לא מדברים כלום. אמר, אני מבין שהקיסר אמר לכם לא לדבר איתי, אז אני אגיד לכם, טעני דיבור הוא אמר, טעני שמיעה לא אמר. אמר, הם עליכם מילתא בעלמא, אני אגיד לכם איזה משהו. אמר להם, ניפיורה, זה החייל הקטן, אז הוא תופס את הלהבה, את הלפיד, לפני קמי פיפיורה, לפני הפיפיור, הוא משרת אותו. הפיפיור לדוכס, הדוכס להגמון, ההגמון למלך. המלך, הוא תופס איזה לפיד אש, הוא הולך להעיר למישהו, צריך פנס שהוא מעיר למישהו? אמרו לו, לא. אמר לו, הקדוש ברוך הוא תפס עמוד אש, כתוב, והשם הולך לפניהם יומם בעמוד אש, בעמוד ענן לנחותם הדרך ולילה בעמוד אש. איך הקדוש ברוך הוא הולך לעם ישראל? המלך מעיר לעבדים שלו. יגיור כולו, שמעו ככה? רומה? גם אנחנו רוצים. הדר שדר גונדה אחרינה בטרה, אמר לו, לא תשתעו מידי בעדי, תפסיקו לדבר איתו. כי נקטה לבאזין, חזה מזוזתה, ראה מזוזה שמונחת על הפתח, אותי וידע עלה, אז הוא שם את היד שלו על המזוזה, ואמר להם, אתם יודעים מה זה? אז הם אומרים לו, לא. אמרו לו, אמר להם, מנהגו של העולם, מלך בשר ודם יושב בפנים, החיילים מפטרלים בחוץ, חברת שמירה. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, השם ישמור צאתך ובריך מעתה ועד עולם. העבדים מבפנים והמלך שומר אותם מבחוץ. אמרו ככה, התגיירו. תו לא שדר בטרה. אמר, מה אני הולך? שולח לו עוד אנשים שהוא מגייר אותם? אומר, תראה מה זה. אנחנו, כמה פעמים אנחנו קוראים את הפסוקים האלו? קוראים את הדברים האלו, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מאיר לעם ישראל, שהקדוש ברוך הוא שומר על עם ישראל, המזוזה בפתח אני בפנים, המזוזה שומרת עליי.
הם אנשים שנמצאים, שבאים מבחוץ, אז הם שומעים את הדברים, ההסתכלות שלהם, הסתכלות, הם מאוד מתפעלים מזה, וזה מחייב אותנו. שאדם לא יגיד להתייחס לכל דבר, טוב, זה היה פעם. השם ישמור צאתך ובואיך, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. מלכותו בכל משלה, זה מלכות לעולם. זה לא שהיה פעם. העניין הזה והאמונה הזאת צריכה להקות שורשים אצל כל יהודי ויהודי במשך כל הדורות. יחיות את האמונה הזאת, לדעת שזהו, זה אמת. והתורה היא תורת נצח, זה לא דברים שהם היו פעם. זה דברים שהם עדיין חיים וקיימים לעד. ומי שבאמת מכניס את האמונה הזאת, הקדוש ברוך הוא נותן לו לראות עין בעין איך זה עובד. כי אדם לפעמים מנסה, כשבן אדם חזק באמונה הזאת, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו. ופירוש אחרון, כתוב שכשהקדוש ברוך הוא הגיז שם את הסלב, אז כתוב שכולם הלכו לאסוף. ויקום העם, ויקום העם. תראו, עכשיו התורה נותנת לנו מספר, כאילו זמן מסוים שעם ישראל אסף. ויקום העם, כל היום ההוא, וכל הלילה, וכל יום המחרת, ויאספו את הסלב. כמה זמן הם אספו? כל היום ההוא, כל היום. כל היום זה 12 שעות של היום. כל הלילה זה עוד 12 שעות, וכל יום המחרת. 36 שעות. למה התורה מדגישה שהם אספו 36 שעות? מה זה מעניין אותי? מה זה מעניין אותי שהם אספו כל היום ההוא, וכל הלילה, וכל יום המחרת? שמעו פירוש מיוחד. ראיתי היום בספר יד דוד. אני לא מכיר את המחבר. דוד אופניים, אחד מהאחרונים, לפני 100-150 שנה. אז הוא אומר, הגמרא אומרת במסכת בבא מציע, גם במדרש, שכל דבר שאברהם אבינו עשה למלאכים, אז הקדוש ברוך הוא שילם לבנים שלו. כל דבר שאברהם עשה, הקדוש ברוך הוא שילם. ממילא, כמה זמן המלאכים היו אצל אברהם אבינו? כתוב שהמלאכים באו כחום היום. המדרש אומר כחום היום, זה אמצע היום. אמצע היום, המדרש אומר, כשהשמש באמצע הרקיע. המלאכים באו לסדום בערב, ויבואו שני המלאכים סדומה בערב, ולא תיישב לפתח סדום. אז המלאכים היו אצל אברהם אבינו מחצות היום עד הערב. מלאך הוא לא צריך, זה לא שלוש שעות נסיעה מאברהם אבינו לסדום. רגע כממרה, רגע הדרך קופצת לו. אז זאת אומרת שאצל אברהם אבינו הם היו שש שעות. עכשיו הגמרא אומרת בבבא בתרא שאדם שנותן פרוטה לעני אז הוא מתברך בשש ברכות. אז זאת אומרת שאם אברהם אבינו נתן למלאכים שש שעות, נתן להם אוכל, אז הקדוש ברוך הוא צריך להוסיף לו פי שש. פי שש. זאת אומרת, אם אברהם היה שש שעות, אז הקדוש ברוך הוא צריך לשלם לאברהם אבינו 36 שעות. אז אומרת התורה, ויקום העם, תדע לך, כל היום ההוא, וכל הלילה, וכל יום המחרת. כי הקדוש ברוך הוא משלם מידה כנגד מידה. זה לא היה לגנאי, מה? שהם עסקו הרבה? לפי הפירוש הזה, מה שהם עשו, לא, זה לא משנה לנו, אבל זה מראה לנו שאצל הקדוש ברוך הוא... חומרים, לא? כן, עשו את הסלב. מה זה עשו? עשו את הערמות? עשו, מלחו אותו, שמו אותו, לא משנה שהם לא נהנו מזה, אבל בכל אופן, המידה כנגד מידה שהתורה מלמדת אותנו, שהקדוש ברוך הוא נאמן לשלם שכר טוב לרעה. ברוך אדוני לעולם. אמן, אמן. אמן, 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 א